השיר הבא כתבה חברה טובה שלנו מאוד, אילו, או אילו. יום אחד, באמצע י"ד, ניגשתי אליה, שאלתי אותה אם אני יכול במקרה להלחין איזה שיר שהיא כותבת. היא אמרה, כן, בשמחה, למה לא? עם השיר הזה, דרך אגב, היא מופיעה בקופה ביאליק מדי פעם, עם שרון. זה זמן לעשות לכם איזושהי פרסומת. וזהו, אז עכשיו תשמעו את הלחן הפחות מוכר למי שכבר מכיר את השיר. בכל זאת היא נבטאה ישראלי לא הצלחתי גם אותך בכל זאת עם עיניים כמו שלי בסוף לא התאהבת בי בכל זאת עם חיוך כזה יפה כמו שלך Love done.